בעיניי זה נטו החיסון של סילבר. ובעיניך? בהחלט משפיע. משפיע. יש לזה אמירה. אני חושב שלצד ההשפעה האדירה בחיסול הארכי מחבל יחיא סינואר, גם פספסנו פה הזדמנות נדירה לעשות הסברה אמיתית למזרח התיכון ולא למערב. ואני רוצה לראות לך, שרון, את התמונה הזו. זו התמונה המפורסמת עם הדרום, אתה יודע, המרחפן. עכשיו, כל אחד מהמערב רואה את זה, אומר, יא אללה, תראו את זה. הנה, ישראל הצליחה להגיע למחבל הנפשע הזה ולחסל אותו בצורה הכי מטורפת שיש. אבל במזרח התיכון, במנטליות של המזרח התיכון, הם הפכו את התמונה הזאת לזה, לגיבור. מה גיבור? בן אדם עם מקל, בן אדם, מובל עם מקל זה גיבור. אבל מה שעושים שכאילו הוא נלחם עד השנייה האחרונה. וזה הטעות. עכשיו, אם אתה רוצה לשאול אותי, אם זה היה תלוי בי, אוקיי. זאת התמונה שהייתי משאיר. תראו אותו עם הקרש ככה, ומעיפים לו את השפה למעלה כדי לראות את השיניים שלו. זה המחבל שלכם, זה הגיבור שלכם. ולכן אכבר אירהבי הדה, אירהבי מפוקס סכימן ולג'הנם. ומבחינת התמונת ניצחון לצהל... רק נגיד בערבית, הוא אמר זה מחבל שהלך לגיהנום. וטוב שכך, ומבחינתי, זה רגע, רק את זה, זה חיילים שלנו. שלמרות שחיסלנו את המחבל שאחראי על האסון הכי גדול במדינת ישראל, אנחנו עוטפים את הגופה שלו ולקוחים אותה בצורה כזו, זה הערכים שיש רק לחיילי צהל. כי אם זה היה קורה לכל מנהיג ערבי אחר, היו פשוט מפוצצים אותו. אני לא רוצה להגיד לך מה היה קורה לנסראללה בסוריה. אוקיי, גמרי.